בדרך לחופשה הבאה שלנו בקרוון הנייד, הנה עוד המלצות תרבות ולייפסטייל, יאטה לוי כהן, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, הנה ירדנו בדיוק מהקרוון, הנחנו אותו לרגע בצד ואנחנו בדיוק על ההמלצה הראשונה שלנו. איך את אגב, את יותר בחורה של קרוונים או של מלונות? לא, אני לגמרי קרוונים, בועלים וטיפים ולינת שטח, זה אני לגמרי. אז מאוד התחברתי לחופשה האחרת הזו וגם להמלצה הראשונה שלנו, סגווי על המים. אז רובנו כבר מכירים את הכלי המצחיק הזה. זהו, זה נשמע קצת לא... כן, זה כאילו מתחבר לנו יותר לתל אביב, כלי עירוני, שככה עוזר לנו לתמרן בין הפקקים, אבל לקחו אותו הזוג... או לעובדים של גוגל, שתמיד רואים שהם נורא נהנים בעבודה. אז גם אנחנו כאן בצפון, זוג מירה ואמיר מבית הלל, החליטו שהם לוקחים את זה וככה הופכים את זה לטיול טבע, אז אתם באמת מוזמנים לשים קסדה ומגינים וכל מה שצריך להיות מעל גיל 16, ולצאת... גם לזה צריך רישיון. סוג של. גם לזה, וביחד עם המדריך לצאת בעצם לטיול ליד הנחלים, בעיקר החצבני, אפשר להרחיק גם לנחלים אחרים, וממש לעשות ככה טיול עם עצירות במקומות הנכונים, טבילה במים, איזה פיקניק קטן, הכל עם הסברים. אפשר בשטח להיות עם הכלי הזה? כן, במקומות לא מאוד הרריים, אבל בהחלט ככה בדרכים אווירות, ובגלל זה באמת צריך מדריך שידע לקחת אתכם למקומות הנכונים. טיולים קטנים, אינטימיים, ארבעה, חמישה אנשים, לא יותר, וזה, אני חושבת, גיוון, במיוחד לעצלנים בינינו שלא אוהבים ללכת... כמו רכיבה על סוסים, רק בלי הסוסים. סגווי על המים מבית הלל. אז אנחנו עוברים עכשיו לכפרים הדרוזים. הדרוזים והצ'רקסים, בטח כבר רובנו נתקלנו בשלטים האלה, כפר ביקרתם, פרויקט שככה די מצליח בשנים האחרונות, באמת מנסה לקרב את הישראלים אל הכפרים הדרוזים והצ'רקסים, לא רק לחלוף על פניהם עם הרכב, אלא גם קצת יותר להכיר את המבפנים. אז מה שיפה שהפרויקט הזה כרגע מוצא ללא תשלום בחודשים יוני, מאי, יוני ויולי, בכל סופי השבוע. יש מדריך לכל, כמעט לכל כפר. יפה. אפשר דרך האתר כפר ביקרתם סיורי אביב בעצם לראות את מספרי הטלפון, להתקשר למדריך, להזמין מקום מראש וממש לעשות איתו טיול, אם זה בבית ג'אן או בדליית אל קרמל, שזה קצת יותר דרומה, בינוך. לאכול פיתה עם לבנה, כמו שאנחנו רואים, אנחנו רואים את ריחניה, כפר הצ'רקסי המקסים, יש לא מעט כפרים נפלאים, וגם אפשר להכיר את האנשים ולקבל איזה טעימת גבינות, להתארח אצל משפחות, לרקוד, לזמר, יופי של פרויקט. בהחלט, כן, ולא רק לעצור, כמו שאת אומרת, לא רק לעבור ליד, אלא גם לעצור ולהיכנס, לטעום מהחוויה, עליית הלוי כהן, תודה רבה לך. בשמחה.